מלך, אנא מלך, אנא מלך מלכי המלכים, אנא מלך מלכי המלכים. חבל על הזמן. רייך הרבני, תודה רבה. אנא מלך, אנא מלך, המלך מלכי המלכים. וואי, מה זה תודה? תודה רבה. ברוך הוא אנא מלך, כל הדרך שהלכנו, שמך לא שכחנו, כי בך בטחנו. אושר, בריאות, הצלחה, כל מה שצריך. לך קיווינו, כי אתה בי. עוד טיים, באנגלית? It's very delicious. אבל החמה